שלום, הפעם בקפה דילמה, מתי כדאי להחזיר עובר בדירוג נמוך מאוד? זו בהחלט שאלה. דירוג עוברים ניתן במעבדה ותפקידו להעריך את סיכויי העובר להשתרש ולתת הריון. המצב האידיאלי הוא להחזיר לרחם עובר מצטיין, נקרא לו, שמדורג בדירוג הגבוה ביותר. אבל כמובן שקיימים עוברים רבים בדירוגים פחות טובים, וביניהם כאלה שבדורגים מאוד מאוד נמוך. השאלה הגדולה היא איך כדאי להתנהל איתם, אם הם בדורגים נמוך. האם כדאי להחזיר אותם מוקדם, או שאולי כדאי לחכות ולראות אם הם מצליחים להתפתח לאורך ימים נוספים. אז במקרים שבהם מעדיפים לחכות, צריך לקחת בחשבון שייתכן שהעובר לא יצליח להתפתח עד ליום 5, והסבב הטיפולי יסתיים ללא החזרה. ישנם מטופלים שמעוניינים לקחת את הצ'אנס הזה, ומעדיפים להגיע למצב של היעדר החזרה, ולא לקחת תמיכה ולצפות ולקוות על עוברים שלמעשה הסיכוי שלהם מאוד נמוך. יהיו מטופלים אחרים שיחשבו שדווקא בגלל שהדירוג נמוך והסיכויים נמוכים, להחזיר לרחם בהקדם, כדי למקסם את הסיכויים שלו שם. בין אם החלטתם כך או החלטתם אחרת, אין תשובה שהיא חד משמעית נכונה, וזה מאוד אינדיבידואלי ותלוי בהחלטת המטופלים. בהצלחה רבה.